ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, היי לה דברים אשר דיבר מישאל כל ישראל בבארדים במדבר ובערבו ומולסו בן פרון ומן טויפל ולבן מחצרו של תזרו באחד עשרים המחוזרים דרך הסירה קודש ברניה ויהי אקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים בידויים, ואת אינו יסום, ראשים עליכם, שורי אלפים, ושורי מאות, ושורי חמש, ושורי עשר, ועשר, שוטרים לשבטיכם, ואתה בשבטיכם, ואיזה דבר, שומו יא בנחיכם, ושבטתם צדיק בין איש ורעי בין אוכי, ושם למור, מכי שבע שנים, במויית, שנה עשה שמיתו, בחג הסוכו, ובואי כל ישראל, לירו, איסס, פני הדין, ולבוא, במקום אשר יבחר, תקרו את התורה הזו, נגד כל ישראל באוזניהם, הכי לסום, אנושים, ואנושים והתופה, גרחו. ואתה וגרחו שם שאורך למען ישמעו ולמען ילמדו ויורו את הדין אליכם ושמרו לעשס את כל דברי התורה הזו ובניהם אשר לדעו ישמעו ולמדו ויורו את הדין אליכם כל הימים אשר אתם חיים על אדמו אשר אתם עוברים בשר הדין שם על הרשתו ואמר דין אמא שם קרובי ולא נכון עמוס קרוא עשו ישוע ויסצבו אל מהם מועד ועצרנו וילך משה וישוע ויסצבו אל מהם מועד ויירו הדין אל בועל בעמוד ענון ויעמוד עמוד ארנון על פסח אוהל ואמר הדין אל משה הנחו שכב עם המסכו וכל מום הזה וזונו אחרי אלוהי נכר אורץ אשר הוא בשומר בקרבו ועזורני ויפרס בריסי אשר שרתי תוי וכורה אהבתי בוי ביום ההוא ועזבתי והסתרתי פוני מהם ואויו לאכול ומצאו רויס רבו לפני צורס ואמר ביום ההוא עלוי על כי אין אלוהי בקרבי וצרונו רויס ואלה ומחי אסתר אסתר פוני ביום ההוא על כל הורא אשר עשו כי פנו אליהם אחרים ואתו עוקץ ולוחם עשר שורה זס ולמדו עוקץ בני ישראל סימון בפיהם למען תהיה לי אשר עזס לעיד בבני ישראל כי אביאנו אלוהינו מה שנשבט לה בסוף זבס חולו ודבוש ואוכל וסובע בדושינו פנו אליהם אחרים ועבודו ונהיה צוני ופרס בריסי